יש כאלה שאני אומר לך שאני לא צודק, אבל בסדר. אבל בעיקרון, מדיטציה, שאת פה, את, אז זה לא לך תעבוד, תקים עסק. זה מדיטציה, זה לך שב, שב, תסגור את העסק, תעשה מדיטציה. בוא נשים אותו שנייה בצד. אוקיי. נדבר רגע על איך אתה רואה, נגיד, שבנוי באמת עולם פנימי של בן אדם. איך הוא באמת יכול להגיע לרמה של שליטה כזאת, של להבין מה באמת הוא רוצה, מה באמת מפריע לו. את שם הלב שאת מערבבת את השליטה עם ההבנה. שליטה לא בהכרח מביאה הבנה, הבנה לא בהכרח מביאה שליטה. הפעם, אתה יכול לשלוט... שנייה. אתה יכול, תסתכלי. אתה יכול לשלוט במשהו בלי להבין אותו. אתה יכול לשלוט בסוס, בלי שאתה מבין למה הוא זז ימינה. אתה פשוט מפעיל עליו כוח יותר חזק ודוחף אותו שמאלה. לא הבנת את הסוס, אבל שלטת בו. יכול להיות מצב שאתה מבין משהו ואתה לא שולט בו עדיין. אתה מבין אותו ולא שולט בו. עכשיו, הפוקוס צריך להיות לא על לשלוט ולא על להבין. הפוקוס צריך להיות עם יחוד בשלום. המטרה שלך בסוף היא לא לשלוט בחיים ולא להבין אותם. זו לא המטרה. המטרה לא להבין את החיים. המטרה גם לא לשלוט בחיים. המטרה בסוף שיהיה לך טוב עם החיים. מתי היה לך טוב עם החיים? כשלא תריבי איתם. זאת אומרת, אם החיים דוחפים אותך עם לינה, ואת אומרת, אני רוצה שמאלה, אז או שאת, צריך, או שאת שולטת בהם, או שאת מבינה אותם, אז את משלימה איתם. עוד פעם, אבל המטרה היא לא... אני יכול להגיד לך שאני מלמד אותך איך לשלוט בחיים, אבל האמת היא שהחיים הם מספיק טובים, את לא צריכה לשלוט בהם. כאילו, אם לא תריבי איתם, דיינו. מבינה מה אני מתכוון? סוג של... השאלה היא, אם אתה לא צריך, כאילו, להגיע למצב שבו אתה מן רואה... לפנים את עצמך, ומה אתה באמת רוצה, או מה באמת מפריע לך בדברים. רמה כזאת של השליטה שאני מדברת היא לא שליטה בחיים, היא שליטה בפנים שלך, של נגיד עכשיו, קודם דיברנו על זוגיות כשהיינו בחוץ, להבין ממה נובעים הדברים, כאילו מה, מה מפריע לך ולמה, ואז אולי גם תדע איך לפתור אותם. זאת אומרת, להביא את עצמך למצב של לחיות טוב יותר, כי אתה מבין את עצמך טוב יותר, כי אתה רואה את עצמך טוב יותר. אז ש... כאילו מה שרציתי בסופו של דבר שתגיד לי זה, איך אתה רואה את הדבר הזה של, של הפנימיות שלנו? של מה באמת, אם אנחנו באמת יכולים להסתכל ולהבין דברים, אם זה דבר מוחלט כזה, או שאין דבר כזה, אותם דברים שמפריעים לנו שאנחנו יכולים להבין אותם, אלא זה פשוט מחשבות וצורת התנהגות מסוימת. את בעצם מנסה לשאול, נגיד מה אני חושב שבנתי מה את שואלת, את אומרת כזה דבר, האם מאחורי החיים האלה, החיצוניים, יש עולם רגשי מסודר עם חוקים ברורים, דרך מסודרת שאפשר ללמוד, להבין, לדעת, ואז אתה יכול לשלוט במערכת. בכל בן אדם. בכל בן אדם בפני עצמו, אפילו, אפילו ככה בפני עצמו, או שאולי זה פשוט רצף אקראי של אירועים, במקרה יש לך מחשבה, ומה שתתפוס תתפוס, מה שלא תתפוס לא תתפוס, וזהו. כן. אם יש איזו מכונה פנימית שאני... רוב האנשים שפה, רוב האנשים שפה, יגידו לך שאני חושב את הראשון. אבל אתה באמת חושב, אתה באמת חושב שאני חושב את השני? אתה באמת מבין למה הכל הקיים מה שתתפוס, תתפוס? לא משנה, אבל צריך לסוף את התשובה, נכון? אבל צריך לסוף את התשובה, נכון? צריך את התשובה מוגדרת. שאלה שאלה, אם רוצה תשובה זה ככה או ככה? באופן יחסי... טוב, אני אומר כזה דבר, אני רוצה להגיד לך עוד משהו, תקשיבי. בואי נניח, שאני אגיד לך, תקשיבי, הכל אקראי, זה הכל קורה מעצמו, מחשבות באות, מחשבות הולכות, וזהו, נניח. עכשיו, האם את חושבת שזה יפתור לך את הבעיה? זה לא יפתור את הבעיה, כי אם נגיד את יוצאת עם מישהו, והוא לא רוצה אותך דוגמה, אז מה תגידי, טוב, לא אכפת לי, זה רק מחשבה באה והולכת? זה לא עובד ככה, זאת אומרת, זה לא משנה מה אני אגיד לך, זה משנה מה את תביני. עכשיו, מה זאת אומרת מה את תביני? אני טוען, שבן אדם צריך להגיע לוודאות לגבי הדברים האלה. מה זאת אומרת? מה שאנחנו עושים פה בעיקר, זה לוקחים תהליכים, גם חיצוניים, גם פנימיים, ומנתחים אותם כדי לעזור לבן אדם להבין את החוקיות ואת השיטתיות והסכמטיות של, של המנגנון. עכשיו, אני אומר שאם אתה, אם בן אדם מתאמץ להבין את החוקים של המשחק, אז בסוף התהליך, או שהוא, אז בסוף התהליך הוא מבין משהו, ואז מבחינתו זה חוקי המשחק. כשבן אדם באמת נותן את כל כולו להבין, בסוף הוא מגיע לאיזה הבנה, מבחינתו זה חוקי המשחק. ואז מה שהוא לא מבין, הוא בטוח שהוא יותר להבין, אבל מה שהוא מבין הוא יודע לתמרן את חוקי המשחק. כאילו זה משהו שמשולב מכמה דברים.
תראה, החיים הם לא רק מסודרים בהיגיון. החיים הם לא הגיוניים, כאילו אם תבדקי עד הסוף, החיים האלה הם לא רק הגיוניים. מבינה מה אני מתכוון? זה כאילו לא, בסוף אין לך שליטה מוחלטת על המציאות. לא בטוח שגם המציאות שולטת על עצמה. יכול להיות שאפילו המציאות בכבודה ובעצמה לא אחראית למעשיה. גם זה יכול להיות כאופציה. מבינה מה אני אומר? יכול מאוד להיות שאפילו המציאות עצמה לא אחראית למה שהיא עצמה עושה. כאילו, למרות שנראה, אבל היא המציאות, היא עושה הכל, אבל מי אחראי לכך שהיא עושה את מה שהיא עושה? הרצון שלה, נגיד, אבל מי אחראי לרצון שלה? זה לופ כזה, שלא בטוח שגם המציאות אחראית למה שהיא עושה. עכשיו, ואף על פי כן באופן יחסי, לוקחים תהליכים, חוקרים אותם, מבינים אותם, ואז בסוף התהליך אתה יודע, אוקיי, זה בשליטתי, זה לא בשליטתי. זה מחוץ לשכל התשובה, זה בתוך השכל התשובה. זה יש תשובה מוחלטת, זה תשובה יחסית. תראה, רבי נחמן אמר פעם, מה הוא אמר? שקשור למה שהיא שאלה. הוא אמר כך, רבי נחמן אמר, אני לא יודע מה בן אדם צריך לעשות עד שישקטו השמרים שבמוח. יש כאילו במוח כזה שמרים שרמה צפים, וכאילו צריך כשהם כאילו ישקטו למטה. הוא אומר, אני לא יודע מה בן אדם צריך לעשות כדי שישקטו השמרים שבמוח. האם בן אדם בשביל שישקטו לשמרים שבמוח, האם הוא צריך הרבה להתאמץ, לעשות שומות, תעניות, והרבה עבודת השם, או שפשוט שתחכה שאלוהים ירחם עליך, כאילו, במובן של מזל. האם זה מזל או שכל? ואז הוא אמר, כנראה שצריך גם וגם. מבינת הכוונה? אתה בסוף צריך גם מזל וגם שכל. כאילו, אם תתאמץ הרבה, יהיה לך מזל. כאילו, אם תעבוד קשה, אולי תרוויח כסף. מבינת הכוונה? תראי, עוד פעם, זה לא רק מזל, וזה לא רק מאמץ. בסופו של דבר אתה יכול להתאמץ המון המון ולא להבין. אבל אם אתה, ויכול להיות תיאורטית שפתאום תבין. אבל בעיקרון צריך גם וגם. את מבינה אותי? כן. מה את מבינה? אני מבינה שהדברים הם כאילו מחוץ לשליטתנו. רק או גם? אל תברכי לרק. גם. שזה גם, יש משהו שהוא בשליטה ויש משהו לא בשליטה, אבל עוד פעם ברגע שיש לך משהו שהוא לא בשליטה, אז בגדול אין שליטה. אולי הפוך, אולי הפוך. ברגע שיש משהו בשליטה, אז בגדול הכל בשליטה. אולי תגידי איך. זה יכול להיות. אולי כן. זה לא יכול להיות. כי אתה יכול לרצות משהו, אוקיי? וזה תלוי גם בדברים שאתה עושה, אבל גם במזל. אז בגדול, זה לא בשליטתך. כי זה, אתה יכול לעשות את כל מה שאתה עושה כדי שזה יקרה, ועדיין זה לא יקרה. זה לא כל כך נכון, זה לא כל כך נכון. אם הייתי אומר לך שאם תעשי את כל מה שאת יכולה, אז יהיה לך מזל. אז זה מה שאתה אומר לי? סתם, האמת היא שהתשובות הרגילות שאני נותן פה הן אחרות. התשובות הרגילות שאני נותן זה תלוי בך, ואך ורק בך, וזה לא מזל ולא קשקושים. את תעשי את מה שאת יכולה, וב-100% קבלי את התוצאה. בלי מזל ובלי שום דבר. גם אם אלוהים לא ירצה, הוא יתכריכי אותו. זו התשובה הרגילה שאני נותן. אני עשיתי ככה. אני גם אסביר לך בעיניו, בגלל שהוא לא מבין אותי. אני אסביר לך למה. כי בסוף התהליך אתה רואה את זה קצת אחרת. תראי, בעולם שלנו פה, באופן יחסי, אם אנחנו נאמר שהדברים הקראים, באותה שנייה איבדנו את משמעות החיים. כי אם הדברים הקראים, אז גם אין צורך שתלכי הביתה, כי אם תהיי בבית או לא, זה בכלל אקראי, למה ללכת? אבל בפועל את הולכת, אם נגיד את רעבה, את אוכלת, למה את אוכלת? אבל אם תהיי שבעה או לא, זה אקראי, אז למה את אוכלת? אם את תחשבי שאת... זה יותר מאשר, אוקיי, אני רוצה להתקלח, אני נקייה. יש דברים שאני רוצה להיות מאושרת. רגע, אני אומר בעיקרון, אם את חושבת שהחיים פה אקראיים, אז אין צורך להתקדם, אין צורך לעשות כלום, כי בכל מקרה מה שיקרה ברגע הבא לא קשור לרגע הזה. עוד פעם, יכול להיות שהחיים הקראים, אבל אני רק אומר שאם בן אדם פה במשחק הזה יגיד החיים הקראים, אז אין שום משמעות למשחק, אז כאילו מה... הם לא רק הקראים. עכשיו את אומרת, הם לא רק. אוקיי, אולי הכל יוצא בלי קשר לזה שדיברת, זה הקראי. תביני, השאלה הזאת, אם זה אקראי או סיבתי, היא קשורה לכל פעולה. כל פעולה שאתה עושה, מהיבט מסוים, אם לא היית עושה אותה, לא היית משיג את התוצאה,
אבל בבית אחר, גם אם היית עושה את זה, יכולת לא להשיג את התוצאה. יכול להיות שפתאום נסי לדבר ולא יצא קול. יכול להיות? לא יכול להיות? לא מכירה אנשים שבאו לדבר וראו שלהם קול? יצא משהו. זה לא נכון. זה לא מחויב במציאות. אז עדיין כאילו בסוג של שליטה. זה פעם שאין. אני אומר לך עוד פעם, תקשיבי. תקשיבו אתם. תיאורטית, יכול להיות שהכל אקראי. בוא נלך יותר קיצוני מזה. תיאורטית יכול להיות ששום דבר לא משתנה אף פעם. לא רק שהכל אקראי, שום דבר לא משתנה בכלל. כמה שאתה חושב שאתה משנה, אתה בכלל לא משנה כלום, אתה רק לא מבין. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל שיניתי. לא, אתה לא שינית. נגיד שאתה רעב ואתה אוכל, אתה אומר, הנה, שיניתי. אפשרות, תראה, הבסיס אומר, אני רעב, באופן, אז אתה אוכל, אתה אומר, באופן סיבתי, אני לא אהיה רעב. זה הרגיל. עכשיו, יכול מאוד להיות, מאוד יכול להיות שזה בכלל אקראי. אתה רוצה לדעת האמת, אם אתה תהיה סווה בשעה X, זה בכלל לא קשור אם תאכל קודם. אבל זה יכול להיות, אבל אם אני אוכל, אני סווה, אם אני לא אוכל, אני רעב, אוקיי. אבל אני אומר שאף על פי כן, מי שיש לו יותר שכל, יכול להגיד, לא נכון, אתה רעב באופן אקראי, אתה אוכל באופן אקראי, ואתה סווה באופן אקראי. אין קשר ביניהם. גם זה יכול להיות. יכול להיות שאת רעבה באופן אקראי, את אוכלת באופן אקראי, והצבעה באופן אקראי. ואין קשר ביניהם. זאת אומרת, בשעה שבע זה וזה, והיא צריכה להיות שבעה, בלי קשר בכלל לזה שאחת לא התרעבה קודם. עכשיו, אבל יכול להיות משהו יותר מזה, מאוד יכול להיות שבכלל, גם שום דבר לא משתנה בכלל. זאת אומרת, שאת רעבה, את בכלל בעצם גם שבעה, ושאת אוכלת, את בעצם גם לא אוכלת, וכשאת שבעה, את בעצם גם רעבה. עכשיו, איפה יש לנו את הקטע הזה? אם בקטע של היקומים המקבילים, אתה תמיד גם שבע, גם רעב, וזה במקביל בו זמנית הכל. אלא מה? שזה כבר תפיסת אחדות יותר גדולה. עכשיו, אם אתה תהיה בתפיסה של בכל מקרה שום דבר לא משתנה, אתה גם כן לא תעשה כלום. מצד השכל, אם אתה תהיה בטוח ב-100% ששום דבר לא משתנה, אז תגיד, בשביל מה ללכת לאכול, הרי בכל מקרה נשאר רעב, ובכלל בשביל מה ללכת לאכול, הרי בכל מקרה גם כרגע אני שבע. אתה באמת תחווה את זה. את האחד הזה, אז תוך כדי שאתה רעב, אתה בכלל יכול להגיש את הסווה, ותוך כדי סווה אתה יכול להגיש את הרעב. עכשיו, אלא מה, שמהצד הזה אין משחק. כאילו, אנחנו מבטלים את המשחק. אם אתה יוצא למשחק ואומרים לך, תקשיב, בסוף המשחק אתה תנצח ותפסיד בכל מקרה. ובשביל מה אני משחק? כן, אבל אני לא מסכימה את זה. אני לא מסכימה. שמה? שאתה יכול להיות רעב ושבע בו זמנית, אנשים שהיו רעבים הרבה זמן מתו, ביולוגית. לא, את לא הבאת מה אני אמרתי. את לא הבאת מה אני אמרתי. את לא הבאת מה הכוונה להיות שבע ורעב בו זמנית. חייב לאכול, זה עובדה. את לא הבאת למה אני התכוונתי. בעולם פה, בשכל הנוכחי שלך כרגע, כשאת רעבה, את חובה שאת רעבה. אבל אני אומר לך, שאם מפעילים את המוח הזה הרבה מעבר, יכולה פתאום לראות שכשאת חושבת שאת רעבה, את בכלל שבעה, וכשאת חושבת שאת מתה, את בכלל גם חיה, וכשאת חושבת שאת חיה, את בכלל גם מתה. בוא, זה לא הגיוני לך כרגע, אבל בעיקרון יש גם תפיסת מציאות כזאת. אבל באתי להגיד, לא אמרתי שכרגע את רואה את זה, אבל אמרתי שאפשר להסתכל דברים גם בצורה כזאת. זה משרת אותנו. זה משרת אותנו שאנחנו לא צריכים לעשות שום דבר, כי יש לנו הכל. זה לא משרת. אבל אתה מרגיש סיבתיות בכל מקרה. זה בדיוק מה שאמרת. רגע. אבל סיבתיות בכל מקרה. רגע, אני אמרתי רגע. אז תכבד את הרגע. עכשיו, מה שאני אמרתי, שזה לא משרת אותנו, זה בדיוק מה שאמרת. אמרתי, בגלל שזה לא משרת אותנו, לכן שמישהו שואל שאלה, אני לא נותן את התשובה הזאת. כי אנחנו פה במשחק, במשחק פה מנסים להגיע ממטרה למטרה. אם אני אגיד לביניהם, תקשיב, למה אתה צריך להגיע לשם? אתה כבר שם. אז לא עשינו בזה כלום. וגם שתגיע לשם, אתה בכל מקרה נשאר פה, אז לא עשינו בזה כלום. עכשיו אם אני אגיד לו, תקשיב, הכל אקראי, זה לא משנה אם תיסע או לא תיסע, אתה בכל מקרה תהיה שם באופן אקראי, גם כן לא עשינו בזה כלום. ולכן התשובה שנשארת היא, זה בשליטתך, ואתה צריך לעשות את המקסימום שלך. עכשיו, אם אנחנו חוזרים עוד טיפה אחורה לשאלה הראשונה שלך, אם את רוצה להבין את זה יותר, הרעיון הוא ש... מה שלפחות נראה שאני מלמד, זה שיש תהליכים מחשבתיים מאחורי כל רצון, מאחורי כל העדפה, מאחורי כל תחושה, וכשאתה לומד אותם,
אז אתה ממילא יכול לשלוט בהם, למה? כי אתה מכיר את חוקי המשחק, אתה יודע, רגע, אם אני רוצה להרגיש ככה, אני צריך לעשות ככה, אם אני רוצה ככה, צריך לעשות ככה. עוד פעם, מאוד יכול להיות שהכל, זה אקראי, מאוד יכול להיות שבכלל אין הבדל מדבר להיפוכו, אבל פה אנחנו בתוך משחק. במשחק פה יש הבדל מדבר להיפוכו, וזה לא אקראי. מה הבנת תשובה לשאלה שלך? מה שאלת בהתחלה, את זוכרת? אני שאלתי, כאילו, איך אנחנו, ממה בנוי כל העולם הרגשי שלנו, אנחנו נראה? אם זה משהו שאנחנו יכולים באמת להבין אותו, חוקים מסוימים שאנחנו צריכים להבין אותם, או שזה פשוט רצף של מחשבות ומשהו אקראי. התשובה שלך הייתה, מה יותר משרת אותך להאמין? היא משרת אותך להאמין... לבדוק לפחות. אם משרת אותך להאמין שזה רצף של חוקים, אז תאמיני בזה ואז תדעי גם לחיות על פי זה. אם זה לא משרת אותך, תוכל להאמין בדבר השני, שזה אקראי ושאין... אבל בעיקרון, אם זה אקראי, אז את גם לא תעשי שום דבר. אני אתן לך דוגמה, נגיד שמישהו מרביץ לך ורע לך. אז אם זה אקראי, בשביל מה לריב איתו, בכל מקרה מה שאת מרגישה זה אקראי. אם נגיד את רעבה ורע לך, אני אגיד לך, את יודעת למה רע לך? זה אקראי בכלל, מה אכפת לך? עוד רגע הרע יעבור, אבל זה לא עובד ככה, את אומרת, לא, זה סיבתי. אבל מה האמת? אתה צריכה לבדוק את זה עד הסוף. לבדוק, תראי, נגיד שאני אגיד לך, האמת היא שמשהו. את יודעת מה האמת? האמת היא שהכל אקראי. זה יעזור לך שאני אגיד לך את זה? לא. כי את לא מרגישה את זה. תגיד לי לך, אתה יודעת מה האמת? האמת היא שאת אלוהים, את שולטת בהכל. זה יעזור לך? לא. אבל את צריכה לבדוק את זה. מה זה אומר לבדוק את זה? את צריכה לקחת תהליך דבר בתוכך, תחושה מסוימת, ולחקור אותה. ובסוף, כשתתני את ה-100% שלך לחקור אותה, את בסוף תגלי או שזה באמת בשליטתך, או שזה בכלל אקראי לגמרי, או שזה בכלל לא משנה. או שזה גם וגם. או עוד משהו אחר. מה שאני מנסה לומר לך, שאת שאלת אותי מה האמת, זה, אני מניח שעד היום, אני לא בן אדם הראשון ששאלת אותו מה האמת, נכון? לא, אתה הראשון ששאלת. הראשון? היית צריך, אוקיי. אבל אני מניח שאת שמעת כל מיני תיאוריות על מה האמת. אבל זה לא כל כך עוזר, כי השאלה היא לא מה האמת, אלא איך את יכולה להיות בטוחה שזאת האמת. השאלה היא לא רק מה האמת, אלא איך אני יכולה להיות בטוחה שזאת האמת. כי אם את לא בטוחה שזאת האמת, אז זה לא עוזר מה האמת. נגיד שגיד לך האמת, נגיד שעכשיו יבוא אלוהים ויגיד לך משהו, דוגמה, נגיד לך אני אלוהים ויוכיח ויגיד לך משהו. בלב שלך יהיה לך ספק.